פרויקט פשוט יחסית, שאפשר היה להקים אותו מהר. אפשר לסגור את הסכסוך המשפטי הזה במהלך אחד או שניים. רגע, חכו. הפתרון להמשך בניית מרכז הספורט הוא לא זבנג וגמרנו. בואו נתחיל בזה שהבניין במצבו מהווה סכנת חיים. בנייתו התחילה ב-2016. הבנייה גרועה מאוד ונעשתה עם פיקוח לא טוב. למשל, הגג שהיה צריך להיבנות ב-90 טון פלדה. הגג הזה, לפי מדידה, 50 טון פלדה. המועצה שילמה עבור מזגנים, ואין מזגנים. לא היו מעולם ומעולם לא הגיעו. וזה דבר חמור. לא יכולנו להמשיך את הבנייה מבלי לתקן את הליקויים האלה. ומצד שני, הקבלן פשט את הרגל. התברר לנו שגודל השבר הוא עצום. בית המשפט הוציא לנו צו מניעה, שנכון לעכשיו הוא כבר שנתיים עומד והוא לא מוכן לשחרר אותנו. אבל אנחנו לא מרימים ידיים. גם ברגעים אלה, מיטב עורכי הדין בארץ דואגים להסרת הצו. אני שמח לספר לכם שהמשכנו את המשא ומתן עם הנאמנים שמונו על ידי בית המשפט. הגענו להסכמה הדדית שבה כל צד יסיר את התביעות שלו. הבאתי את כל הנתונים למליאת המועצה, אישרנו חתימה על הסכם עם הקבלן, עם קבלת אישור בית המשפט, נערך לפתוח את המנעול ולהמשיך את בניית המרכז. ואני מקווה שבשנת 2024 כבר נראה מרכז מוכן. לתושבים שלנו מגיע המרכז הספורט הזה, ואנחנו נסיים את הבנייה. יהיה פה מכון כושר בסדר גודל ארצי, יש בריכת שחייה מחוממת ותהיה בריכה נוספת, מלתחות מפוארות. קובי אביבי, ראש המועצה האזורית באר טוביה. והכל לטובת התושבים. קובי אביבי מדבר במעשים ולא במעשיות.